חייטובסקית? אופטימיות, שמחת חיים, קצב בערך. פוצית, פוציאלה, שורש פצץ. בן אדם אופטימי, המון המון שמחת חיים. מיכל במילה אחת, יחנה, פולניה קומפלט, מה עוד יכול להיות? חצי. אפרוח. חברה. בשבילי במילה אחת את שפתנית. זוהרת. מיכלוש במילה אחת היא אישה. תודה. והשיר שתמיד לנצח לעולמים יזכיר לי את מיכלי זה השיר הבא. שמזכיר לי את מיך זה השיר טאפ דרדי של דרולו נראה לי איך שהוא קוראים לו, וא' היא יודעת למה, אבל בלי שום קשר לזה שהיו גם אחלה חברות עם השיר הזה ועם הרמיקס שלו, אז לא לקחת אותו לקונוטציה של השם. כל שיר עם קצב שאפשר לעשות ככה כזה, אין לי שיר פה כדי שתשמעי. טוב, שיר שמזכיר לי את מיכל זה שיר קלאסי שמאפיין אותה, והנה טעימה קטנה. אז פעם הבאה שאני מגיע לשיעור, מיכלוש, את לא תופסת לי את כל הספסלים, ואני יושב לידך. שיר שמזכיר את מיכל, באופן כללי נראה לי Girls Just Wanna Have Fun, זה נניח ברוח יותר מודרנית, יותר מקפיצה. אני מעדיפה לשים את מילות השיר, וכולם מוזמנים לרקוד יחד איתי. המתינו קטנה. אתה חושב זה איתי. משפחת בטירוף היא הגיעה לעוף. הבנתם את הכוונה, מהפכה של שמחה. שיר שמזכיר לי אותך זה ואיך שאני שומעת אותו אני נזכרת בה. יש כל כך הרבה, אבל יש שיר מיוחד של קריס בראון שנקרא Show Me, שהולך ככה. אוי, שכחתי את המילים, אבל גם לא נעים לי לשיר, אבל היא פשוט תדע למה אני מתכוונת. כמובן, הלהיט הגדול, לא נשכח אותו לעולם, מהפכה של שמחה ודי שתי היוצרים הכל כך גדולים, למד נרקיס ועין אדם. אני יודעת שכבר אמרו את זה, אבל זה מעיד רק עלייך. טוב, אז כמובן שאת יודעת שיש לנו איזה 5 שירים בפלייליסט ארצות הברית, אבל שהשיר שכאילו אני ישר אשמע אותו, זה שר כאילו את ואני ביחד, אז Don't Tell Them של ג'רמיה. יש לך עיניים שרואות את הכל מהכל, וחיוך מתוק שלא מסתיר. מיכל, בעוד 10 שנים אין לי ספק שתהיה אישה מצליחה, אשת קריירה, כמובן נשואה עם ילדים ופצצת עולם, בדיוק כמו שיהיה. איפה מיכל תהיה בעוד 10 שנים? מה אכפת לי? למה אני אהיה פה עוד 10 שנים? מיכל בעוד 10 שנים תהיה נשואה עם ילדים, אשת קריירה, מתלבשת כמו שצריך לפי צו האופנה, מוצלחת, כמו שהיא היום, רק בעוד 10 שנים. איפה מיכל תהיה בעוד 10 שנים? נראה לי שבאיזה טירה בניגריה,
ככה מנהלת את כל אפריקה אחרי שהשתלטה על החברה. במשרד, מנהלת ומצליחה בטירוף. גרה בבית מדהים, עם בעל עוד יותר מדהים, עם שלושה ילדים בלונדינים כאלה פרוחים. כלכלנית בחברה מצליחה, אישה מדהימה, וכמובן לצידי. ומיכל בעוד 10 שנים, לדעתי נשואה עם איזה 2 ילדים ג'ינג'ים כאלה חמודים, עם חצי טיפרון ארוכה, כי איזה אשת עסקים. זה קל. באיזה רילוקיישן, נשואה לאיזה חתיכי כזה, דוגמן ווג, סופר מיליארדר, הפכה אותה למיליונר, נתנת לה בווגאס, שולחת לנו כל הרק תמונות בפייסבוק ובוואטס. בעוד 10 שנים, מיכל תהיה איפה שהיא רק תבחר להיות. ילדה מדהימה ומוכשרת, שתגיע לכל יעד שהיא תציב לעצמה בחיים. עוד 10 שנים מיך תהיה אימא מהממת, ובעבודה היא תהיה like a boss. אני כאילו 200%. 200% עם הבעל הכי חתיך, הילדים הכי יפים, מנהלת איזה עסק מצליח, עצמאית בוודאות. כמובן, כמובן חלק מהחיים שלי. יושבות באיזה בית קפה מלרלרות על איזה לקוחה מציקה או משהו. משפחה כמובן, וכמובן תהיה חלק מהחברה שלך, אני בטוחה. אני רוצה לאחל לך המון אושר, בריאות בכמויות, מלא הצלחה בכל תחום בחיים. שתמצאי, אני אשמע קצת זקנה, אבל זיווג הולם, שתמיד תלכי עם חיוך, כמובן איתי יד ביד. אני רוצה לאחל לך באמת שתהיה תמיד מאושרת, שתבחרי בתובנות כל החלטה שאת עושה, וכמובן שתישארי פשוט את, כאילו מהיום הראשון שהפגשנו, זה פשוט, אין לי מה להגיד, כאילו, את פשוט חברה ואישה ואחות ובת והכל מדהים, כאילו, אני חולה עלייך, וכמובן, כמובן, כמובן, שנהיה עוד שנים חברות, כן, אנחנו פשוט לא יכולות אחת בלי השנייה, אני אוהבת את החיים שלי, מזל טוב. מיכי, אני מאחלת לך את כל האושר שיש בעולם, הצלחה, אהבה, בריאות, כל דבר שאת מאחלת לעצמך, אני מאחורייך, גם אם זה דברים שהם קצת קשים להתמודדות. לכתוב אני עושה את זה יותר טוב, אז אני אמעיט במילים ואת המכתב שלי את תקבלי. אני אוהבת אותך המון המון המון, עד 120, מזל טוב. הגענו לשלב הברכה. מיכי, קודם כל המון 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 מזל טוב. את החברה באמת הכי הכי טובה, את אחות, באמת חלק ממני. אני מאחלת לך המון אושר, בריאות, הצלחה, אין לי ספק שתצליחי. בן אדם עם שאיפות, תגיעי רחוק. אני מאחלת לך למצוא את האהבה שלך, את האושר שלך. בהצלחה בלימודים, אני יודעת שככה יש לך בעבודת הלימודים, זו שגרה שהיא מאוד מאוד מנסה. אין לי ספק של הדבר הארוך אלה דברים שרק יבואו לטובתך. שוב, המון המון מזל טוב, נהנים מהיום הולדת, אני אוהבת אותך. מיכי שלי, מלא מלא מזל טוב ליום הולדתך. תמשיכי להיות הבחורה המהממת שאת, כי ככה אנחנו מתים עלייך, וזה מה שהופך אותך להיות כזאת מיוחדת. תגשימי את כל החלומות שלך, את ממש בכיוון ואני סומכת עלייך, לא דואגת לך בכלל, שכל מה שתרצי יתגשם, ושנמשיך להיות כאלה חברות עד סוף הימים של הקשישות בהם נשב ונרחב כמו סבתות פולניות, וזהו, אוהבת אותך מלא. טוב, אז חוץ מהמזל טוב ועד 120 וכל הבלה בלה בלה שכולם מאחלים, אני דווקא רוצה לאחל לעצמי
שכל החיים יקיפו אותי אנשים כמו מיכל, ואז החיים שלי יהיו הרבה יותר ורודים. מיכצ'וק, אני מאחלת לך המון המון מזל טוב, שאת תפסיקי לחייך, שתצליחי בכל דרך שתבחרי, שתמיד תהיי מוקפת באנשים שאת אוהבת ושהם אוהבים אותך בחזרה. אני מאחלת לך שתמצי, שתלמדי כל יום משהו חדש, שתמיד תסתכלי קדימה, שאף פעם לא תתפשרי על שום דבר, שתמיד תהיי מוקפת באנשים שאת אוהבת ושהם אוהבים אותך בחזרה. אני מאחלת לך בריאות, אני מאחלת לך התפתחות, התקדמות, למידה, אני מאחלת לך בריאות, אני מאחלת לך בעיקר אהבה, שתצליחי עוד דרך החדשה בלימודים, שתתפתחי בעבודה. פוציאה! תתחילו מזל טוב. אני מקווה שאת נהנית, מבלה, רוקדת, שולטה ומכירה ים של חתיכים ביום הולדת הזו. רוצה לאחל לך שיהיה לך הרבה אהבה, אושר, שתצליחי במסלול שבנית לעצמך בלימודים ובקריירה, עם כל החברים, אני נורא מתרגשת, אז אני מדברת מלא עם הידיים. אני אגיד לך בהזדמנות זו תודה שאת השותפה הכי מדהימה שיצאה אל הגור איתה, ושאת האחות הקטנה הכי מהממת שיש לי. אני חולה עלייך, מתה עלייך. מזל טוב. יום הולדת שמח, הרבה מזל טוב, בן 120, הצלחה בשנה של הלימודים והעבודה, שצריכי לשלב את זה יותר טוב, שתמשיכי להיות כזאת שאפתנית, כמו שאני רואה אותך, וזהו, תהני, אוהבת. מיכלי, אני רוצה לאחל לך המון המון מזל טוב, ועד 120, והמון עושר, והמון בריאות, והמון... מכל הטוב שבעולם. תמשיכי להצליח ולכבוש את כל המטרות שלך ואת כל הפסגות שככה הצבת לעצמך לשים עליהן דגל, ושתמצאי ככה איזה גבר עשיר, חתיך, עם לב רחב וטוב, שיעשה אותך מלכה כמו שמגיע לך להיות. טוב, מיכלי, המון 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 מזל טוב. מדהימה את, מלא אושר, תמיד שמחה, תמיד קופצת, הכי כיפת בעולם. אני אוהבת אותך המון, המון מזל טוב, 120, הרבה אושר, אושר, בריאות, הצלחה, אוהבת המון. She want to see us sing a track. מה אני יכולה לאחל לך? אנחנו מכירות כל כך מעט זמן ותפסת מקום כל כך גדול בלב שלי, זה פשוט מטורף. אני אוהבת אותך ברמות שאני לא חושבת שאני יכולה להסביר, אבל את יודעת את זה, אני כמעט בטוחה שאת יודעת. מאחלת לך את כל הטוב שיש לעולם להציע, אושר, בריאות, הצלחה, בעיקר מאחלת לעצמי שנשאר חברות כאילו לנצח, forever and ever, ואני הכי אוהב אותך בעולם, אני מקווה שאת מצליחה להבין קצת כמה.